רוצה להציג הערב עבודות שהן בווידאו, פסלי וידאו ומיצבים מהשנים האחרונות. עבודה הראשונה שאני רוצה לפתוח איתה היא עבודת השעון. עבודה הזאת שנקראת זה לא שעון והוצגה באמנות הארץ, ברידינג. הייתה הקרנה של 12 שעות. שבה מופיע דימוי של שעון אורלוגין שבתוכו כלואה הדמות. הפנים של הדמות מכוסים על ידי השעון, והמטוטלת נעה מצד לצד באזור החלציים. העבודה מוקרנת בסנכרון לזמן אמת, כך שבעצם אפשר, היא גם מתפקדת באמת כמו שעון. ואפשר להתקרב לעבודה ואפשר לראות אותה מאחורה, והיא בעצם, ההקרנה היא השעון כשהוא מוקרן על דיקט חתוך בצורה של ההקרנה. כך שהוא מתאים בעצם, המסך של ההקרנה הוא מתאים כמו כפפה לקובץ הוידאו. זמנים מודרניים, מערכת קולנוע ביתית שכוללת טלוויזיה, רמת קלטות, DVD, רמקולים, שבעצם כולם הקרנה אחת על חפצים שעשויים מקרטון, כשכל 40 שניות החדר נשטף באור כחול, שהוא קצת מזכיר את האור שכשמקרן לא עובד הוא פולט מין אור כחול כזה, והאור הזה חושף בעצם את את כל האלמנטים שנמצאים בחלל, שהם כולם אובייקטים אנימליסטיים. כשהסרט שמופיע בתוך הטלוויזיה הוא זמנים מודרניים באורך מלא. כשהעבודה, המשך שלה הוא 87 דקות. שילבתי בתוך המצגת הזאת גם חומרים שאני אוסף ולפעמים מלווים אותי במחשבה על העבודות. דימוי הזה מלווה אותי תקופה, אני חושב, בגלל העניין הזה של אדם ומכונה, שזה משהו שמופיע בהרבה מהעבודות, סוג של אדם שכפוף לאיזשהו מנגנון של מכונה, לחות בתוך איזו מכונה. וכאן אני חושב שהדימוי הזה הוא מקסים, כי גם המכונה היא גם קצת כמו גם סוג של לב. בפעמים בעבודות יש איזושהי סינתזה של מדיומים. זה לא בדיוק ציור, זה לא בדיוק פסל, זה לא בדיוק עבודת וידאו, כי פריים אחד בתוך עבודת הוידאו נראה כמעט כמו כל פריים אחר. העבודה הזאת היא עירום ומכונת כביסה, הייתה עבודת הסיום שלי במדרשה. ומציגה פסאדה של מבנה קוביסטי, שגם מציע מבט אחורי. והוידאו בעצם הוא האלמנט שמחבר בין שני הצדדים האלה. מעין מבנה תיאטרלי, או תפאורה של תיאטרון, עם חומרים שונים, ומציעה לצופים איזשהו מבט מאחורי הקלעים. הדימוי הזה מלווה אותי כבר תקופה ארוכה, מצאתי אותו באינטרנט. אין לי הרבה לספר על המקור שלו, איזשהו אתר ארכיאולוגי, אבל ההופעה של דמות לכודה בתוך סביבה ביתית
משהו שמעסיק אותי, ובמובן מסוים אני מרגיש כלפי הרישום הזה, שבמובן מסוים הוא מבין אותי יותר טוב מאשר אני מבין אותו. אנחנו ראינו בעבודות הגדולות מראה של ביתיות, חפצים ביתיים, מראה שמייצר מבנה ביתי. זה מוביל אותי לעבודה הבאה, שמובן מסוים מכילה הרבה מהדברים שראינו, וזה סרט אינוורט, שהוצג בגלריה רוזנפלד ומוצג עכשיו במוזיאון תל אביב. הסרט הוא 35 מילימטר, הוא נעשה פני תקופה של כשנתיים. אני אתן כמה איזושהי אינפורמציה שהיא מבחינתי חשובה לפני שאנחנו רואים את הסרט. הוא מתאר התרחשות על פני יממה בעולם שהתהפך לפי היגיון של נגטיב, לפי היגיון של צלולויד, בעצם שנמצא בתוך הפילים. כך שהמקומות הכי מוארים הם בעצם המקומות הכי חשוכים והפוך. עקוב אבוד. הפרויקט התחיל כשהייתי בעצם בשהות בדיסלדורף, וזה הדימוי הראשון שליווה אותי. וההכפלה הזאת, המצב הזה של הפוזיטיב והנגטיב ביחד, הוא משהו שלא מופיע בסרט, אבל עניין אותי שהצופים יהיו באיזושהי סיטואציה שבו הם רואים מצב, הם רואים את היש, אבל הם גם עסוקים לחשוב או מודעים בעצם למה שהם לא רואים, להם. זה תרשים בעצם של הסט, שנבנה כבית סגור מלא, עם כל החפצים שבתוכו, ואפשר לראות פה את ההיגיון של הפתחים, של הטלוויזיה או של הפינג פונג או של המראה, כסוג של התרחשות שמתקיימת באמת בלייב על הסט, מאחורי הקלעים. אני חושב על שהדימוי הזה של בית וביתיות, כמשהו שחוזר על עצמו, הוא הופיע בדרך כלל מצד אחד כסוג של כלא, מצד שני זה גם איזה סוג של מפלט, מפלט של עצמי. אמא.
רמסם, ריק. לץ. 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 גונג. פונג. גניפ. גנופ. מוק מוק. הם הזכורי מן פאב ומוד הצוחב. חופת קורי. חופת מודה. קורי מן פאב ומוד הצוחב. חיטבה. רזק. המלצם. יוהו. מילים שהופיעות, באמת מילים שמתהפכות, מייצרות משמעות חדשה או סוג של צילים שעניינו אותי, כמו למשל צל שהופך ללץ. ויש כמה מילים, כן, יהיו אחד מהם שהם בעצם פלינדרום, שהקריאה שלו מהסוף להתחלה בעצם מייצרת את אותו ציל ואת אותה משמעות. כמובן הרגע הזה באמצע של שיש את הצמד מילים של שמש ואימא, שמבחינתי זה רגע מאוד משמעותי, שההיפוך או ההבנה של השפה עדיין משאיר את זה בתוך העולם הנגטיבי. והמוזיקה, בעצם הקטע המוזיקלי ששומעים הוא של באך בתוך הפוגה, קטע שנקרא אינברסוס. המחשבה להשתמש בקטע הזה הייתה של יוסי מר חיים, שמופיע בעצם כפסנתרן בתוך הטלוויזיה. ויוסי מופיע גם בהיפוך צבעוני, רק לפי סקאלה של שחור לבן.